פתוחה גם ללב, תקף נראה. יש בסרחות, אבל אם זה לא יצא טוב, ברוך הוא קדש ישראל. אבל אנחנו נראה, זה טוב לראות גם את הסרחות. הנה צד ימין, אני רואה שזה תפוס, תפוס לגמרי, תפוס לצלעות. ותקף צריך לבדוק את זה, אולי, אולי זה יהיה כשר, אולי. אבל זה טוב שיש לנו סרחות, אנחנו ננסה לפרק אותם, נשים במים, ולבדוק כפי שלמדנו בהלכה. גמרנו את הבדיקה, צד שמאל זה נקי, וצד ימין לא נקי. בכל אופן, אפילו שנעשה בדיקת חוץ, חלק זה לא חלק, זה ברור. צריך לבדוק את הסרחות, ואנחנו ננפח אותם, נפרק אותם, זה גם חשוב לעצם הלימוד. גמרא אומרת, תרי קרומי אסירי, דביעי ודמוקרה, של הביצים ושל המוח עצמו. זה קרומים שאסורים. זה עם כל החלקים שלו. הגמרא אומרת, עד 30 יום, את הקרום הזה עצמו שאני מוציא עכשיו של הביצים, קרביעי, הוא אסור משום אדם. יש אומרים משום מאוס. הנה הקרום הזה של הביצים, כולו מלא דם, ולכן אסור לאכול אותו. משום אדם, אפילו נחתוך אותו לחלקים, תמיד יש בו הקרומים. ולכן הגמרא אומרת, טרקר מי אסירה, אחד מזה של הביעי, של הביצים. הנה הביצה עצמה מותרת. אני ממשיך לפתוח את בשר הקרס. ישנה קרס חיצונית וקרס הפנימית. מה זה קרס חיצונית? מה זה קרס הפנימית? הלכה אומרת, קרס הפנימית שנקבה במשהו טרפה. קרס החיצונה ברובה, לפחות הטפח. אם נקרא קרס, לפחות כטפח. יש אומרים, קרס הפנימית מהצלעות שהם נמצאים פה, הנה תחילת הצלעות, כל הקרס נכנס לצד יותר מהצלעות, נקרא קרס הפנימית. למטה, מכאן ואילך, עד למטה, כמו שאתם רואים את הקרס כאן, נקרא קרס החיצונה. יש אומרים לא, הבשר הזה שחופה את הקרס, נקרא קרס החיצונה. וזה כולו, עד הסוף, כולו, כל החלקים, נקרא קרס הפנימית. נפקא מינה, יש בהמות שהן נפוחות מאוד, ורוצים להוציא את האוויר שנמצא בפנים. אז מה עושים? עושים ניתוח, כן? עושים ניתוח, וקורעים פה קצת, מוצאים את כל האוויר. אם נסביר שזה נקרא קרס החיצונה, לפי מאן דאמר, האיסור הוא אם נקרא לפחות כטפח, זה טפח. אם נקרא הטפח, אז כתוב בהלכה שהיא טרפה. אבל נקרא פחות מטפח, לכן הם קורעים בצורה כזו קטנה, יוצא כל האוויר. אחר תופרים את זה, זה יהיה מותר. לפי הסברה השנייה, זה נקרא קרס החיצונה, הבשר הזה. ופה, במשהו, אם ניקב, יטרפה. יש מקומות שבו להקל בזה, אבל אנחנו לא נוהגים להקל בזה. אנחנו פוסקים שזה אחת טרפה. על הקרס יש חלב. חלב הפריסה זה נקרא. כתוב בתורה, בספר ויקרא, את החלב המכסה את הקרב, ואת כל החלב אשר על הקרב. פעם כתוב המכסה, פעם שנייה כתוב אשר על הקרב. החלקו בזה הראשונים. התנאים, רבי ישמעאל ורבי עקיבא ורבי חולין, כל המחלוקת שלהם היא על כל המקום החלב הזה, מה אסור ומה מותר. רבי ישמעאל סובר, את החלב המכסה את הקרב ואת החלב אשר על הקרב. כל דבר שהוא תפוס על הקרב, הקרב שאני אומר זה קרביים, זה כולל כל בני מעיים, הקרס, האמסס, הקיבה, נקרא קרביים. כל דבר שהוא תפוס בו, שהוא יושב עליו, זה חלב דאורייתא. זה מה שהתורה אומרת, את החלב אשר על הקרב. ורבי עקיבא סובר, לא, את החלב אשר על הקרב, דווקא הפרוס זה, שהוא פרוס. אם יש תחתיו שומנים, השומן הזה, לדעת רבי ישמעאל אסור. לדעת רבי עקיבא, הוא יהיה מותר. למה? רבי עקיבא אומר, שדווקא הפרוס צריך שיהיה תותיו קרום ונקלב. ולדעת רבי ישמעאל, קרום ונקלב. קרום, ושכל דבר שקולפים אותו מפה, ככה. היא סמלתו לעורו, התרגום מפרש, היא תותווה. מה זה תותווה? שיש יושב עליו, כן? שהוא סמלה, זה סמלה, אבל זה לא דבוק הסמלה. רבי עקיבא אומר, זו הסמלה, זה מה שאסור מהתורה. זה החלק הזה. איך הדין?
האם אנחנו הגאונים כמו רבי ישמעאל או כרבי עקיבא? זה מחלוקת הראשונים בין רבנו יואל לבין רבנו אפרים. רבנו אפרים פוסק את דעת רבי ישמעאל, שכל שומן שנראה ותפוס, הנה כמו זה, אתם רואים שומן כאן שהוא תפוס, יש כאן שומן כזה, הנה אני מוציא אותו, כזה תפוס, הנה פה שרואים ברור שומן, דעת רבי ישמעאל צריך לגרר אותו, לגרר אותו, הוא אסור. למה הוא יושב? על הכרס, הוא לא פרוס, אבל הוא יושב. כל דבר שהוא עליו, הוא יושב, זה אסור. דרבי עקיבא, זה מותר, אבל זה, רק את זה אסור. אני עכשיו רוצה להוציא את כל הקרביים, שנחלק לארבע חלקים, עם כל המעיים, ולהראות לכם את כל התהליך שהולך מהפה, דרך הוושת, עד שנכנס לכרס ויוצא החוצה. אני עכשיו מוציא את כל הכרס, אבל לפני כן אני רוצה להראות לכם איך הטחול נמצא. הנה אני חותך בשר חופה את הכרס. עכשיו תשימו לב פה, הנה אני מראה לכם, תשימו לב, אתם רואים את הטחול? הוא דבוק וחלקו, חציו, תפוס על הכרס עצמה. בכרס ראינו חלב, הטחול שהוא צמוד לכרס, הוא יונק מהחלב עצמו. הטחול חלקו דק, הוא לא תפוס, וחלקו העווה תפוס לכרס עצמה. תראו כשאני מוציא את הטחול, בצורה כזאת, ככה לאט לאט, וכל הטחול הזה, עם כל הקרומים ויש בו חוטים, תוך שזה תפוס לכרס עם הגידים שלו. הוא יונק ממש מהחלבים, מהכרס עצמה. כל הקרום הזה צריך לנקר אותו, צריך להפריד אותו לגמרי. זה הקרום של הטחול. אני מראה לכם שיטת ההפרדה, בטחול עצמו, יש פה חוטים פנימיים. שלושה חוטים כמו שין, צורה כזאת. פה יש שתיים. המקום הזה נקרא כפתור. חותכים אותו פה, צורה כזאת, אני מגלה את החוטים, הנה החוטים פה עצמם, מכניס את האצבע שלי כאן בפנים, צורה כזאת, אתם רואים פה שלושה חוטים כמו שין, נוציא אותם לאט לאט, ואם זה לא יצא או נקרע צריך לחטט אחריהם, הנה נוציא אותם לאט לאט כמו סטרוך, יוצא שלושה חוטים, זה אחד. צד השני, אני תופס את החוט, מוציא אותו, אולי זה יתנתק לי, אבל הנה החוט פה נמשך בצורה כזו, את כל החוטים האלה צריך להוציא, וגם את הקרום הזה עצמו צריך לפרק אותו לגמרי, אז יהיה מותר באכילה. בהלכה לגבי טחול, הדין אם חסר הטחול, בהם הקשרה. אין טרפות בטחול אם הוא חסר. הבעיה, אם יש פה לקוטה, אם יש פה מוגלה, או חסר הטחול, אתם רואים לפחות כחיתוך כזה שלא נשאר עובי דינר זהב. לפחות עובי של דינר, של מטבע. אם נשאר בערך כמטבע, אז זה קשר. אבל אם נחתך יותר מדי, יש בו מוגלתי, הדין הוא שאסור, דובר בצד העווה, בצד הדק, אפילו שכולו ילך, הוא יהיה מותר. חסר הטחול, מותר. נמצאו שתי טחולים, מותר. אין בזה שום איסור בהטחול אם הוא חסר. הטחול מבסט את הדם. יש דבר בבהמה שהוא מנקה את הדם, זה הכליות. הטחול הוא מבסט את הדם. הגמרא אומרת, הטחול, היו לדוד המלך 50 איש רצים, שהם נטולי טחול. כן? למה? הטחול הוא גם וסט. כשאדם רץ ורץ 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 הרבה, מרגיש פתאום כאבים בצד. מה זה כאבים? הטחול אומר לו, עצור. דבר שני, הגמרא אומרת על הטחול, שהוא גם מצחיק. כשאדם שלו טחול גדול, הוא צוחק הרבה. קרה מכאן, הגמרא אומרת, טחול יפה לשיניים, קשה לבני מעיים. טחול זה כמו מסטיק, אם יש לכלוך בשיניים, הוא מושך אותם. יש דלקת, דברים כאלה, זה מושך. אבל להיות בו קשה כזה, כמו מסטיק, קשה לבני מעיים, עד שהוא מתעכל. ממשיכים עכשיו להוציא את הקרביים, שזה כולל את הכרס. פה אני חותך את בשר הכסלים, שיהיה לי קל להוציא את הקרביים. הוושת, אני מושך אותו עכשיו, מושך אותו. הנה הוושת. אתם רואים? הוושת, יש לו שתי עורות. חיצון אדום,
פנימי לבן. נפקה מן הבלחה. בסימן למד ג' וכן בסימן כף ג'. אם ניקב הוושת אור אחד, אין לוושת בדיקה מבחוץ. לא יכולים להרגיש שמיש בדיקה, למה זה אדום. ואם יש איזה נקב קטן, נכון שיש קור דם, סימן של דם, אבל זה אדום וזה אדום, אי אפשר לבדוק. לכן, איך אנחנו בודקים? הופכים את הוושת, וכאן אם רואים בצד הזה סימן של דם, סימן של הנקב עבר מעבר לעבר, לכן זה טריפה. אבל אנחנו לא פוסקים ככה לך. הוושת הוא מאוד מאוד עדין, ואם ניקב הוושת במשהו, טריפה. לכן, אם רואים כל סימן כלשהו בוושת, עדין הוא שזה טריף. אני מוציא את כל בני מעיים. חלב הפריסה, אני מוציא אותו מבני מעיים. אם אנחנו זוכרים, מה שלמדנו במחלוקת רבי ישמעאל ורבי עקיבא, דעת רבי ישמעאל, כל חלב שהוא תפוס, לא משנה, שלא יהיה כסמלה, הוא יהיה אסור. אבל דעת רבי עקיבא, חלב עקיבא עצמו יהיה מותר. עכשיו אני מוציא כל החלב, הוא נקרא הפאדר. כל זה נקרא הפאדר, זה כמו שטיח יפה. ודרך אגב, מבחינה רפואית, אדם שסובל ממגרנה, כאב חצי הראש כבר קורא על זה, שם את זה ממש על הראש שלו, זה שואב את כל כאבי הראש. החלב הזה נקרא גם טיילה, אבל פה הוא לא פרוס, פה רק תפוס. בקיבה. הקיבה עשויה כקשת, כמו ירח, או כמו בננה. יש פה חלב, ומלמטה, הצד השני, גם יש חלב. זה נקרא חלב הקשתה, חלב שעל הקשת, ופה נקרא חלב דאיתרה. חלב היתר הוא אסור לדעה אחת. יש לה מחלוקת בין בני בבל לבני ארץ ישראל. בני בבל החמירו שלא לאכול את זה. ארץ ישראל הקלו בזה. אומרים שזה לא חלב, זה שומן, זה מותר. זה מנהג במקום הזה. ללכה, אנחנו מוציאים גם את החלב הזה. צריך לקלף עוד אם רוצים לאכול את הקיבה עצמה. זה החלק שנותנים אותו לכהן, וגם את החלק הזה אנחנו צריכים לפרק אותו ולהוציא אותו ממקומו ולגרד אותו שלא יישאר שום דבר. להלכה אנחנו מחמרים, יש מנהגים, מנהג תימן, מנהג אשכנז, מנהג עיראק, יש כאלו שפסקו כמו רבי ישמעאל, יש כאלו כמו רבי עקיבא. היום בארץ ישראל נוהגים להוציא את כל החלב. בני תימן, חוץ מחלב הפריסה שהוא היה על הקרס עצמו, ככה מושכים את הכל, מנקים שומן שישאר, כל החלב הזה מותר. בני ריינוס, מנהג שלהם, לא להוציא את זה. אבל זה קרא חלב דבני ריינוס. החלב הזה היה מותר להם. הוא קורא לזה שומן. יש החמירו, שמגרדים גם את הלבן הזה, הוא נחלק לשתיים, מנקים אותו לגמרי. להלכה צריך מאוד מאוד להיזהר בחלב. אשר על הקרס, כיוון שהוא דאורייתא. ודאי שאי אפשר לומר שאלו נהגו ככה להקל, אז מדוע שלא ינהגו כדעת המחמירים? נהגו ככה להכר, ויש להם על מה שיסמוכו. נוסף לכך, יש פה חלב שהוא בין הכפלים. כאן. פה, אם אני פותח, שימו לב, כאן, כאן, רואים? בין הכפלים עצמם, זה סגור, פתחתי אותו, לאט לאט, יש פה חלב פנימי. החלב הזה פנימי לכול העלמה מותר. אין בו שום איסור. היום נוהגים להחמיר הכל. היום גם נוהגים לזרוק את כל זה. זה כולו הקרס. פה האוכל נכנס ישר, כמו שראינו מהוושת, נכנס ישר הקרס. הנה הוושת, נכנס ישר הקרס.